פליקס, דביל, ויחקוק. בנות רואות אותו, אומרות מה אתה רוצה. גמור, מה לעשות? עכשיו כבר בן 40, יש לך עוד הרבה זמן, יש לך אף ארוך, אנחנו נטפל גם בנושא של האף. באמת? האם הקואוצ'ר של הסלבס? פליקס חלפון. יצליח לעזור לפליקס חלפון. אה? אני הרי קואוצ'ר. המתנחל. בערוץ הישראלי.